Rabbi Dr. Yitzchak Afasi to say a few words for us. מוריי ורבותיי, גבירותיי, בזכות שלושה דברים אני רוצה לדבר כאן. קודם כל, יש לי קצת אחריות לגבי הבר מצווה הזה,
שאני הייתי מסדר קידושים של אבא והאימא שלו, וזכיתי שאני גם בבר מצווה של אותו סידור קידושים, ואיזה ילדים נהדרים, פשוט תענוג להסתכל עליהם. אז יש לי איזה חלק בדבר הזה. דבר שני, אני מדבר בשם החברים שלנו מתל אביב, חברי הנעורים של הסבא אריה, שאנחנו גדלנו איתו יחד, מישהו עוד היה יותר קטן מהבר מצווה של היום, וגדלנו איתו יחד, ולצערנו הרב נשמתו כאן, הוא שמח בשמחה שלנו, אבל פיזית אנחנו לא רואים אותו, רק רוחנית, ואני פשוט בשם החברים רוצה להזכיר אותו. כשראיתי את הבירקון, הבנתי דבר אחד שלא הבנתי כל הזמן. כאשר משה רבינו, והילד נקרא משה על שם הסבא, משה אדלר, שגם אותו אנחנו הכרנו מקרוב והיינו איתו יחד, לא הבנתי שמשה רבינו בא ליתרו ופוגש את הבנות, הוא אומר, איש מצרי הצילנו מיד הרועים. ולא הבנתי אם הוא אמר להם ששמו משה, אז הם ישר יכלו להבין שזה יהודי, אבל כנראה שמשה אמר להם ששמו מרק, ואז הם לא ידעו שזה משה יהודי או לא יהודי, כי מרק, כמו שכתוב בבירקון שלנו, אז הם לא יכלו לזהות אותו. וזה אגב הייתה ביקורת בחז"ל על משה רבינו, שהוא אמר איש מצרי הצילנו, והוא שתק. ואמרו לו, משה רבינו אמר, אני רוצה להיות כמו יוסף, לא לעלות לארץ, לפחות את עצמותיי תביאו לארץ. אז אומרים לו, תסלח לנו. יוסף הוציא אותו מבית הסוהר, הוא אומר, עברי אנוכי. הוא עוד לא התבייש, הוא אמר שהוא עברי, אבל אתה שמעת שאמרו לך איש מצרי, עושה כמחתיש וסנדית. עשית את עצמך שאתה לא יודע שום דבר, וזה היה ביקורת. מוריי ורבותיי, כל העניין הזה של התפילין, והיה לאות על ידיך ולתותפות בינוניך, שייך לפסח, כי בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים, וזהו הדבר הגדול שהמצרים שצריך לסמן ולרמוז לנו, לזכור את ימי צאתך כארץ מצרים, גם כשמניחים את התפילין, לזכור שעבד היינו ועכשיו אנחנו בני חורים. אני רוצה לומר לילד הנחמד הזה לבר מצווה, איפה אתה? איפה הוא? איפה הבר מצווה? אני רוצה לומר לך, אתה לא הכרת את הסבא שאתה שמך נקרא עליו, ולא את הסבתא של אשתו של משה אדלר. שניהם היו דמויות נערצות מאוד, דמויות בלתי רגילות. הסבתא אולי עוד אפילו יותר מהסבא, זו הייתה אישיות בלתי רגילה, היא הייתה מריצ'מונד, נכון? אליעזר. ודמויות בלתי רגילות, ואתה נושא את השם הזה שזה מחייב אותך. ברוך השם, אני רוצה לומר גם לסבא ולסבתא, שלראות ילד כמוך, איך שקראת בתורה, איך שהתפללת לפני העמוד, והגמרא אומרת שרואים על מי שגדל בצורה נכונה, בוצין מכתף יגיע, מילדות אדם ניכר לאיך הוא יגדל. יש לך את הכישרונות, יש לך ברוך השם את היופי החיצוני ואת היופי הפנימי, ואנחנו רוצים לאחל לך שבאמת תהיה גדול בישראל, שתהיה באמת משה ולא מרק, ושתגדל לתפארת בית ישראל, ושכולנו נוכל להתפאר שהנכד של החבר שלנו, הנין של הידיד שלנו, הוא לתפארת בית ישראל. בשם כל החברים אני רוצה לאחל לך שתגדל ותפרח ותמשיך בדרך היפה הזאת ותהיה לתפארת של כולנו. מזל טוב. דוד, ראשי האיש של פסח
Thank you.